מן שהיא מומחית לרפואת אור, והיא תעזור לנו להבין איך אנחנו יכולים להצעיר את אור הפנים שלנו בלי ניתוח. היי להבין. היי. מה שלומך? הכל טוב. אז אני חייבת להגיד שכבר שהצהרתי על הנושא, כל מי שישבה כאן בשולחן אמרה, את חייבת להגיד לנו מה הסוד. אז איך באמת אפשר להצעיר, היום אנחנו רק חשופים לתכשירים ולניתוחים, ואת באה ואת אומרת, יש טכניקות אחרות. קודם כל, זה לא רק אני. זה מין טרנד שתופס בשנים האחרונות, שבאמת כל עולם האסתטיקה והקוסמטיקה מאוד מתקדם, והטכנולוגיה וגם הישראלית ממש בחזית של התחום הזה. ובעצם היום יותר ויותר אנשים מעדיפים לעשות טיפולים שהם לא אגרסיביים, שהם לא פולשניים. כמובן שלניתוח יש את היתרונות שלו, ואנחנו, וגם אני לא נגד, ואני לא פוסלת לחלוטין את הצורך בניתוח, אבל יחד עם זאת, יש לנו היום ממש פיתוחים טכנולוגיים פשוט מבריקים, שנותנים לנו מענה שהוא לפעמים חוסך את הצורך בניתוח. אז אנחנו מדברים על המצב הזה שבו, את יודעת, הגרביטציה עשתה את שלה ויש נפילה. אנחנו לא מדברים על קמטים שאפשר איכשהו... תראי, יש לנו כל מיני טכנולוגיות. הטכנולוגיה שבאמת אני רוצה להציג היום, זו טכנולוגיה שנקראת טרמי, זה בעצם גלי רדיו, אבל יש לנו הרבה מכשירים של גלי רדיו. אז מה כאן חדש? זה באמת... פעם ראשונה שאנחנו יכולים להיכנס מתחת לאור בצורה פשוט מתוחכמת ומתקדמת ולייצר מעין מתיחה. עכשיו, כל אחת מגיל מסוים, אצלי זה התחיל די מוקדם, עומדת מול המראה ועושה ככה. נכון. אין מה לעשות. הכי טבעית והכי זה, כולנו רוצות קצת, זה עקב אכילס שלנו. כי אנחנו יכולים פה להזריק וקצת לייזרים וכל מיני טכנולוגיות וקרמים והכל טוב ויפה. אבל עדיין החלק התחתון של הפנים והצוואר, זה עדיין נותר ככה משהו שאין לו מענה מספיק. אז מה זה הטכנולוגיה הזאת? אז זה בעצם טכנולוגיה שבאמצעות גלי רדיו, שהם מופיעים בתדר מסוים באמת, אתה נכנס עם מין מחט דקיקה שנקראת קנולה, שזה נראה ממש כמו מחט, אבל בקצה יש את הגלי רדיו, ואתה נכנס מתחת לאור, אתה עושה פתח קטנטן, בגודל של דקירה של מחט, ואתה פשוט נכנס מתחת לאור לכל האזור הזה שאתה רוצה לטפל ומחמם. עכשיו, אנחנו, זה לא בעיה לקחת מבחוץ ולחמם, רק אנחנו לא רוצים לייצר קביעה. כל הבעיה בכל המכשירים, בכל הטכנולוגיות, בלייזרים, גלי רדיו, אינפרה, מה שלא רוצים, זה עובד על חימום. השאלה איך מחממים בלי לייצר קביעה. זה בעצם האתגר הגדול של כל התעשייה הזאת. אז כאן יש לנו מין מערכת מתוחכמת שאתה באמת נכנס מתחת לאור, אז קודם כל אתה לא פוגע באור. בשכבה החיצונית. ויש לנו שתי מצלמות בקרה. אחת בפנים שמודדת לי כל הזמן את הטמפרטורה בפנים, כי אני עולה לטמפרטורה של לפעמים 65 מעלות. וואו. נו בסדר, אבל זה מה שצריך בשביל, תחשבי על חלבון של על ביצה שאת שמה על מחבת, זה מתקשה. נכון. זה מה שקורה לאור בפנים. אנחנו רק צריכים לעשות את זה בצורה באמת מבוקרת, עם מכשיר שיודע את העבודה, ויש לו הכי הרבה אמצעי פיתוח, ולכן זה המכשיר שאני בחרתי לעבוד איתו. זה טיפול חד פעמי? טיפול חד פעמי. מה את אומרת? וזה מחזיק משהו כמו 5-6 שנים, וזה נותן מתיחה מאוד יפה לכל החלק התחתון של הפנים, ומה שהכי מדהים בכל הקטע הזה, באמת, אני לא הייתי רואה את זה בעיניים שלי, לא הייתי מאמינה, כי השוק הזה מוצף בטרנדים, נכון. ומוצף בכל מיני דברים. ועל זה עוד אף פעם לא שמעתי. כי בארץ זה יחסית חדש, בעולם זה לא חדש, זה מכשיר עם אישור של ה-FDA, וכמו שאנחנו יודעים, ה-FDA מאוד מחמיר גם מבחינת... זה נעשה בהרדמה? לא, עושים הרדמה מקומית, מחדירים, עושים זריקה כמו של רופא שיניים רק לכל האזור הזה, ואז פשוט מחממים. ואחר כך... זה מתבצע בישיבה? לא, זה מתבצע בקליניקה, לא בחדר ניתוח, בשכיבה. הטיפול עצמו ארוך, הוא לוקח משהו כמו שעה וחצי, אנחנו עובדים לאט, אנחנו שני רופאים ביחד מתחלפים, כי זה אי אפשר, אתה צריך לחמם. איך מוודאים שזה יהיה למשל סימטרי? יש לך מצלמה טרמית שכל הזמן אומרת לך לאיזה טמפרטורה אתה מגיע, ואנחנו בסוף הטיפול אנחנו רואים שכל האזור שאנחנו רוצים לטפל בו נצבע בצבע אחיד מבחינת טמפרטורה. זאת אומרת שהגעתי לטמפרטורה הרצויה, אבל ככה שאנחנו לא סימטריים. למשל, יש לי נשים שצד אחד יותר נופל מהשני, אז אני עושה שם קצת יותר. אוקיי. אז באמת נדבר על כל החלק הזה, על החלק של הסנטר, זה נוגע גם, קשור גם לצוואר? ברור, כי ברגע שאתה מותח את כל זה וזה נמתח למעלה, אז אין את הקפצוצים האלה? אז זה משתפר בצורה מאוד מאוד משמעותית. וטיפול אחד. זה טיפול אחד, זה מחזיק משהו כמו 5-6 שנים, והדבר הכי חשוב שזה לא הספקתי להגיד, אין החלמה. כאילו, אתה יוצא מהטיפול, זה פחות... בלי שטפי דם, בלי... זה פחות מטיפול של הזרקות, זה לא יאומן. אנחנו כל פעם לא מאמינים מחדש. מדהים. זה כאילו. מדהים? כיף, כיף לדעת על דברים חדשים. תודה, דוקטור.